שאני אבוא ואני אברך, שמחתי מאוד על ההזדמנות, וזאת משתי סיבות. סיבה אחת זה שאני מכיר לא מעט מכם, ולא מעט מכם הם אנשים שאני מאוד מחבב, וקולגות שהכרתי מזמן, עוד בהיותי חבר סגל בבר אילן, ולאחר שעברתי לעברית, והתיידדתי עם לא מעט מהאנשים הנוכחים כאן, ולכן לאנשי המשפט העברי יש פינה חמה אצלי. והסיבה השנייה, כשגם למדתי משפטים בבר אילן, למדתי לא מעט משפט עברי. שנה א' הקורס, קורס המבוא, אני זוכר שמי שלימד אותו היה רייניץ, קופר, כן, ובשנה היה בארי שלימד אותנו עוד קורס, גם דיני משפחה, וגם למדנו את דיני הנזיקין בתלמוד, ואז אני זוכר שפגשתי את הספר של שלום אלבק, שאני מניח שהלכתי לעולמו לא מכבר, אני שמעתי שהשנה. ואז ישבתי בחדר ולמדתי את המקצוע הזה בחדר, תרתי משמע. נזרתי כמה ימים טובים בתוך החדר ולמדתי את הספר, את כל המטריה, ואני עדיין זוכר שהוצאתי ציון שחוקרי ישיבות לא עברו אותי, דווקא אני עברתי אותם, וזה נתן לי ביטחון עצמי עצום בתחום. האדם המזיק ובור ברשות הרבים ושור מועד, כל ההלכות למדתי ותקלמתי. אבל מה שסקרן אותי ומה שבעצם שבה את ליבי מבחינת התחום זה פחות המטריה אלא יותר המתודולוגיה. כשישבתי ולמדתי את המקצוע של המשפט העברי, מה שבאמת הקסים אותי, ועל כך יצא לי לדבר בעבר, זה ערך המחלוקת בהלכה. אני קורא את דף הגמרא, זה אומר חייב, זה אומר פטור, זה מנמק, השני משיב לו, רש"י מפרש, הרמב"ן, דעות, עולם תוסס של מחלוקת. ומעולם לא פגשתי את הדת דרך המחלוקת. הדת שאני פגשתי הייתה תמיד דת אחת וברורה. וערך המחלוקת דווקא בהלכה היה לי דרך מאוד מוביל ופתח את עיניי ללא מעט דברים בתוך המשפט ובכלל, כאדם. לכבד את המחלוקת כערך. ובצד הדברים האלה צורם לי שהיום אנחנו חיים בעידן שהמחלוקת היא פחות דרך. פחות מכבדים את המחלוקת ויותר דווקא מכבדים את האדברסריות בתוך החברה שבה אנחנו חיים, שסעים ומלאים. ואני במובן הזה הפכתי להיות לחרד גם, לחרדים תרצו, במובן הזה שאני חרד לגורל החברה שלנו. כולי תקווה שערך המחלוקת הזה שאני למדתי וערכתי יהפוך להיות לערך בתוך החברה שבה אנחנו חיים, שאפשר לראות את האחר, לכבד את הדעה שלו, מבלי שאנחנו פוסלים אותו, ללא הבדלי דת, גזע ומין, אלא מכבדים אותו כפי שהוא, הם הדעות שלו. ואם נשכיל להגיע לשם, אני חושב שנשכיל להגיע לחברה יותר טובה. אני שמח להיות כאן גם מהסיבה שבני ביקש שאני אגיע. ואני רוצה להודות לך ולכל הצוות שארגן את הכנס שהפך להיות למסורת. ואולי בעתיד בתחומים שקרובים לדברים שאני מתמחה בהם, אשמח לבוא ולהשתתף גם כדובר. ואני גם שמח לבוא ולבשר לכם שאני מנסה להחזיר עטרה ליושנה אצלנו בפקולטה, להחזיר את המכון למקום שבו הוא היה בעבר כמכון תוסס מבחינת המחקר, הם על ידי גיוס חברי סגל חדשים,
והם על ידי הדאגה לתשתית הפיזית של, של המכון. ואנחנו כעת בעיצומו של מסע לגיוס תרומות כדי להפוך את המכון גם מבחינת התשתית הפיזית כפי שאמרתי, גם מבחינת המחשוב של המכון וגם מבחינת הגיוס, ואני מאוד מקווה שבקרוב מאוד נוכל גם להודיע על הפרויקט הגרנדיוזי, אני חייב להגיד, שבעזרתו אכן נחזיר עטרה ליושנה. אז אני רוצה לברך את כולכם ולאחל לכם כנס מהנה ומעניין. אז תודה.